מה יובל? תראה לנו למה אתה מסוגל, יובל. יובל, תלחוץ שנייה, אחי. show us your skills. וואו. וואו, מי זה הפנתר לילה הזה? פנתר לילה אבל שלו. לא כזה. יש לה את זה. אני רוצה ללחץ ירח. פנתר לילה. מה זה הזיקית האפריקנית הזאת? בואנה, זה לא קולט עוד זה פה, אבל בסדר, נזרום. מה זה האף הזה? מה זה האף הזה? זה אף של דודה שלך שתחנק בגיהנום, הלוואי תשרף לידך. סליחה, אח, סליחה. הדר שתתה. ולנטינו תימני. מה? שלא תקיא עוד פעם. אני לא אקיא יותר. יובל! אני גם יכול לישון אצלך? say cheese! יובל, רוצה ג'וטון? וואי, אתה חייב כאילו... וואלה, יובל, זה אטרקציה. אתה מהמורס האלה, בואנה, תראה לי, מה עשית עכשיו, מה הלך פה? שתקי, תגיד תודה שהולכים לאכול. יאללה, קדימה. מה לאכול? יובל נפטר פה עוד רגע לאכול. עברי! מה זה? וואו. ללכת אתה לא יודע, אבל כאילו, להיות פה מקצוען? ג'סטין ביבר הישראלי, חבר'ה. איזה מכוער. אני לא יודע שיר אחד שלו.